כולם. אני אתחיל מסיפור שראיתי, ואני חייבת לשתף אתכם. על ילד, פעם אחת ילד, היה ילד טוב, עדין, רגיש, כזה שרוצה רק דבר אחד, להיות חלק. יום אחד אחרי ההפסקה הוא עמד בצד, הוא הסתכל על החבר'ה, משחקים, והוא לא יודע איך להיכנס פנימה. בבית הוא חייך, וניסה שלא להכאיב לכולנו. אבל אז סבתא שלו ראתה אותו, וסבא לא הבין. הם ראו שמשהו קורה. לילה אחד הוא לחש להם משפט שממש קורע את הלב, ואמר, אני מרגיש שאני לא שייך, אף אחד לא רוצה אותי. סבתא חיבקה אותו חזק, וסבא ניגש למגירה והוציא קופסה קטנה. בתוכה גולה אחת, שקופה, זוהרת. זו גולת האומץ שלך, הוא אמר. כשתפחד, תחזיק בה. כשיהיה קשה, תזכור שאנחנו איתך, אתה לא לבד, ילד שלי. למחרת הוא שם את הגולה בכיס, והלב רעד. אבל הוא ניגש לראשונה בחייו, והוא פנה לילד אחר שישב גם הוא, ואמר בשקט, רוצה לשחק? וזה היה הרגע שבו הפחד קיבל צורה והאומץ קיבל כנפיים. אבל הסיפור שלנו הוא לא נגמר כמו שקיווינו. הילד הטוב הזה עם הלב הענקי והעדין היה צריך עוד טיפה של רוך בעולם הזה, עוד חבר אחד, עוד יד שמושטת. היום אנחנו מספרים עליו, לא רק שהכאב הוא גדול, אלא אנחנו רוצים שתהיה איזושהי שליחות. שילדים שקופים לא יהיו שקופים יותר. אולי בגלל זה כל כך נגע לי כשראיתי את המיזם הזה החדש, או איזשהו, אני לא יודעת, אני אשלח לכם תמונות ואתם תראו, יש איזשהו מהדורה של שוקולית של עילית של שטראוס, שהם בעטיפות, הם מכניסים שם סיפורים. אז זהו, אז אני עכשיו אומרת שלא יהיה יותר פרמות, וסיפורים האלה על חרמות והדרה הם מסר שלא צריך להיות אף אחד מוגבל, אף פעם. כל ילד צריך שמישהו יראה אותו בזמן, ואנחנו, אלה שאחראים לא לתת לזה לקרות שוב. עלינו מוטלת האחריות לראות כל ילד, גם את זה שקולו חלש יותר מהשני. אנחנו, ההורים, המורים, המחנכים והמבוגרים, לא נעמוד מהצד, לא נתעלם. וכשנזהה הילד שמודר, שנפגע, שנעלם בין השורות, נעצור, נרכך, ניתן מקום. לא ניתן לגיטימציה לשתיקה שמעלימה ילד, ולא נגלגל אחריות מאחד לשני. כל ילד הוא עולם בפני עצמו, וכל העולם הזה של ילד אחד כל כך חשוב, שראוי שנראה אותו ונשמע אותו. ברך אותי אלוקים, ברך את כל הילדים, ברך